תקפנו היום במטוסי קרב בכל רצועת עזה, תקיפות משמעותיות מאוד, מדויקות ומבוססות מודיעין. בנוסף אנחנו מרחיבים את הפעולה הקרקעית מול מרכזי הכובד של חמאס בכל מקום ברצועת עזה. היום ביצענו מספר סגירות מבצעיות של כוחות היבשה יחד עם חיל האוויר, אשר הביאו לחיסול מחבלים ותשתיות טרור. כוחות היבשה פועלים בשטח, מחבלים עולים מהפירים, מהמנהרות, כוחות חיל האוויר תוקפים, וכך ממשיכים להתקדם שכוח מסייע לכוח. כוחותינו פועלים בנחישות, באומץ ובמקצועיות, ופוגעים במחבלים רבים. הכוחות עוברים ממבנה למבנה, מנהרה למנהרה, לא נכנסים לאזורים מולכדים, קודם מניחים מטענים, מאבטחים את עצמם, כך פועלים בצורה מובטחת, אבל אלה קרבות שיש בהם גם לחימה מול פנים ויש בהם גם נפגעים, אבל אני רוצה להדגיש את זה, כוחותינו במובן הזה נחושים להרוג את המחבלים, לנצח בכל קרב ולהמשיך לעשות את זה בכל מקום שידרש, בסג'איה, ג'באליה ובכל מרכז כובד שבו ניתקל באויב. הרמטכ"ל קיים היום הערכת מצב עם המפקדים והלוחמים בתוך רצועת עזה. הוא שמע את הלקחים המבצעיים מהלוחמים, מתוך הלחימה מול מרכזי הכובד. הוא נתן דגשים ללוחמים, במיוחד אל מול האירועים בלחימה, על מנת להחליט בשטח כיצד לתת המענה המבצעי הטוב ביותר. על כך גם דנו היום בהערכת המצב המטכ"לית פה בקריה. בצפון מטוסי קרב וכלי טייס מאוישים מרחוק תקפו היום מפקדה מבצעית, תשתיות טרור ומבנים צבאיים של חיזבאללה בשטח לבנון. כוחות צה"ל תקפו בארטילריה את המקורות מהם בוצעו שיגורים לשטח ישראל. בעורף אני שב וקורא לציבור לגלות ערנות ולהישמע להנחיות העדכניות של פיקוד העורף, הן מצילות חיים. אנחנו עולים להתקל בכך גם בצפון, גם במרכז וגם בדרום. 137 חטופות וחטופים שנחטפו ב7 באוקטובר עדיין מוחזקים בעזה. היום הגיעה נסיעת הצלב האדום לעזה, היא נכנסה דרך מצרים וחזרה חזרה למצרים. הצלב האדום סייע רבות להוצאת החטופים במסגרת ההפוגה. אנחנו ממשיכים לדרוש מארגונים בינלאומיים בעולם לוודא את שלומם של החטופים שלנו ולסייע בתרופות ובמענה רפואי נדרש. זאת דרישה בסיסית מכל ארגון בינלאומי בעולם לממש את הדבר הזה. מוטלת עלינו החובה המוסרית להמשיך לעשות כל מאמץ על מנת להשיב את כולם הביתה. אנחנו מחזקים את המשפחות ונמשיך לעדכן אותם בכל פרט מידע שבידינו. שאלות. ערב טוב, גלעד שלמור מחדשות 12. האם בימים שלפני 7 באוקטובר הוזזו כוחות קומנדו או כוחות אחרים מהעוטף לכיוון יהודה ושומרון? אם כן, למה זה הוסתר עד עכשיו ובאיזה היקף של כוחות מדובר? אני רוצה רגע להגיד, הנושא לא הוסתר ואנחנו לא מסתירים פרטים מהציבור. כל הסיפור של סוגיית מה שקרה ב7 באוקטובר מבחינה מודיעינית, מבחינה מבצעית, מבחינת פריסת סדק הכוחות, הכל ידון בתחקיר מעמיק שאנחנו נעשה אותו. עניינית רגע לשאלה הזאת, כי זה מעסיק מאוד את הציבור ואנחנו רואים את זה ביממה האחרונה, ונכון כן לתת לדבר הזה גם בשלב הזה פרטים. פריסת הכוחות שמבצעים תעסוקה מבצעית באופן קבוע בגזרה לא השתנה. בוודאי לא השתנה בחודשים הקרובים לאירוע של 7 באוקטובר. אנחנו נתחקר לעומק את סוגיית כוחות העתודה. ההחלטה על כוחות עתודה בכל הגזרות היא החלטה מטכ"לית שמתבצעת באופן שבוע בהערכת מצב. ואת מיקום כוחות העתודה וההחלטות על כוחות העתודה ועל הגזרה ממנה הם הופנו, אנחנו נתחקר באופן מעמיק כשיהיה לנו את האפשרות המבצעית בתוך המלחמה לתחקר את זה. אני רוצה להעביר את הנקודה הזאת ואנחנו קשובים בעניין הזה לציבור. אתה מאשר שהייתה תנועה של כוחות? אני מאשר את זה שכוחות עתודה, בסדר? אנחנו מפנים אותם. כל סוף שבוע אנחנו קובעים. ככה זה קובד בצה"ל. לפי הערכת מצב, בהערכת מצב מטכ"לית, היכן ממקמים את כוחות העתודה ביחס לאיומים, ואנחנו נתחקר בדיוק האם היה נדרש להוסיף או אנחנו לקחנו. אנחנו נתחקר את הדבר הזה, בסדר? כי אני מציין את הפרט הזה שאכן הוזזו כוחות, ואני אומר רק הדבר הזה יידון בתחקיר מבצעי ואנחנו ניתן את התשובות לציבור באופן מלא. יהיה פה תחקיר נוקב.
ואני רוצה להגיד עוד משהו, כי שואלים אותנו הרבה על תחקירים בנושא מודיעין, בנושא כוחות ובנושאים נוספים. אנחנו נמצא בתוך המלחמה את השלב הנכון שבו אנחנו יכולים להתחיל לאסוף את הנתונים ולהתחיל ולתחקר את עצמנו בשלבים של המלחמה. לא נדחה את הכל לסוף המלחמה. זו החלטה שלנו, אנחנו עוסקים בעניין הזאת, מה הנקודה הנכונה שנוכל להתחיל לעשות את זה, כי אנחנו חייבים לתת לציבור את התשובות האלה. יואב בורוביץ' מכאן 11. משרד החוץ האמריקני אומר שחמאס לא שחרר חטופות נוספות בעקבות החשש שהן יספרו על מה שעברו בשבי. האם המידע הזה ידוע גם לצה"ל? אנחנו דרשנו במתווה שעליו היינו בו בהפוגה לשחרר נשים וילדים. זה היה הסיכום. היו גם פה בעניין הזה מתווכים שחתמו על המתווה הזה, ומי שהפר את המתווה הזה זה ארגון חמאס. מי שבחר לחזור חזרה להילחם ולא לשחרר חטופים זה ארגון חמאס. אנחנו התעקשנו על הנשים והילדים, והתעקשנו על עמידה במתווה. לגבי מה שאתה מציין, בסדר? לגבי מה שאתה מציין, זה מידע שאני לא ידון עליו פה, וגם לא כל הפרטים האלה מאומתים. ולכן צריך לתת לציבור פרטים מאומתים אחרי שמעדכנים משפחות, ולא לפני.